פרק למד א', וישמע את דברי בני לבן לאמור, לקח יעקב את כל אשר לאבינו, ומאשר לאבינו עשה את כל הכבוד הזה. וירא יעקב את בני לבן, והנה איננו עמו כתמול שלשום. ויאמר אדוני אל יעקב, שוב אל ארץ אבותיך ולמולדתך ואהיה עמך. וישלח יעקב ויקרא לרחל וללאה השדה אל צונו. ויאמר להן, רואה אנוכי את פני אביכן כי איננו אלי כתמול שלשום, ואלוהי אבי היה עמדי. ואתנה ידעתן כי בכל כוחי עבדתי את אביכן, ואביכן הטל בי, והחליף את משכורתי 10 מונים, ולא נתנו אלוהים להרע עמדי. אם כה יאמר נקודים יהיה שכריך, וילדו כל הצאן נקודים, ואם כה יאמר עקודים יהיה שכריך, וילדו כל הצאן עקודים, ויצל אלוהים, אלוהים את מקנה אביכם, וייתן לי. ויהי בעת יחם הצאן, ואשא עיני, וארא בחלום, והנה העתודים העולים על הצאן, עקודים נקודים וברודים. ויאמר אלי מלאך האלוהים בחלום, יעקב, ואומר הנני. ויאמר, שנה עיניך וראה כל העתודים העולים על הצאן, עקודים נקודים וברודים, כי ראיתי את כל אשר לבן עושה לך. אנוכי האל בית אל, אשר משכת שם מצבה, אשר נדרת לי שם נדר, אתה קום צא מן הארץ הזאת ושוב אל ארץ מולדתך. ותען רחל ולאה ותאמרנה לו, העוד לנו חלק ונחלה בבית אבינו? הלא נוכריות נחשבנו לו, כי מחרנו, ויוכל גם אכול את כספנו. כי כל העושר אשר הציל אלוהים מאבינו, לנו הוא ולבנינו, ועתה כל אשר אמר אלוהים אליך עשה. ויקום יעקב ויישא את בניו ואת נשיו על הגמלים, וינהג את כל מקנהו ואת כל רכושו אשר רכש, מקנה קניינו אשר רכש בפדן ארם, לבוא אל יצחק אביו ארצה כנען. ולבן הלך לגזוז את צונו, ותגנוב רחל את הטרפים אשר לאביה. ויגנוב יעקב את לב לבן הארמי, על בלי הגיד לו כי בורח הוא. ויברח הוא וכל אשר לו, ויקום ויעבור את הנהר, וישם את פניו הר הגלעד. ויוגד ללבן ביום השלישי, כי ברח יעקב. ויקח את אחיו עמו, וירדוף אחריו דרך 7 ימים, וידבק אותו בהר הגלעד. ויבוא אלוהים אל לבן הארמי בחלום הלילה, ויאמר לו, הישמר לך פן תדבר עם יעקב מטוב עד רע. ויסג לבן את יעקב, ויעקב תקע את אוהלו בהר, ולבן תקע את אחיו בהר הגלעד. ויאמר לבן ליעקב, מה עשית ותגנוב את לבבי, ותנהג את בנותי כשבויות חרב? למה נחבאת לברוח ותגנוב אותי, ולא הגדת לי, ואשלחך בשמחה ובשירים בטוב ובכינור? ולא נטשתני לנשק לבני ולבנותי, עתה השכלת עשו. יש לאל ידי לעשות עמכם רע,
ואלוהי אביכם אמש אמר אלי לאמור, הישמר לך מדבר עם יעקב מטוב עד רע, ואתה הלוך הלכת כי נחשפת לבית אביך, למה גנבת את אלוהי? ויען יעקב ויאמר ללבן, כי יראתי, כי אמרתי, פן תגזול את בנותיך מעמי. עם אשר תמצא את אלוהיך, לא יחיה נגד אחינו, הכר לך, מה עמדי וקח לך, ולא ידע יעקב, כי רחל גנבתם. ויבוא לבן באוהל יעקב ובאוהל לאה ובאוהל שתי האמהות ולא מצא, וייצא מאוהל לאה ויבוא באוהל רחל, ורחל לקחה את הטרפים ותסימם בחר הגמל ותשב עליהם, וימשש לבן את כל האוהל ולא מצא, ותאמר אל אביה, אל ייחר בעיני אדוני, כי לא אוכל לקום מפניך, כי דרך נשים לי. ויחפש ולא מצא את הטרפים. וייחר ליעקב, וירב בלבן, ויען יעקב ויאמר ללבן, מה פשעי, מה חטאתי, כי דלקת אחריי, כי מיששת את כל כלי, מה מצאת מכל כלי ביתך, שים כה נגד אחי ואחיך, ויוכיחו בין שנינו. זה 20 שנה אנוכי עמך, רחליך ועזיך לא שיקלו, ואלה צונך לא אכלתי. טרפה לא הבאתי אליך, אנוכי אחתנה, מידי תבקשנה, גנובתי יום וגנובתי לילה, הייתי ויום, אכלני חורב וקרח בלילה, ותדד שנתי מעיניי. זה לי 20 שנה בביתך עבדתיך, 14 שנה בשתי בנותיך, ו6 שנים בצונך, ותחלף את משכורתי 10 מונים. לולא אלוהי אבי, אלוהי אברהם, ופחד יצחק היה לי, כי עתה רקם שלחתני, את עוני ואת יגיע כפיי, ראה אלוהים ויוכח אמש. ויען לבן ויאמר אל יעקב, הבנות בנותי והבנים בני והצון צוני, וכל אשר אתה רואה לי הוא, ולבנותי מה אעשה לאלה היום, או לבניהן אשר ילדו. ועתה לך נכרתה ורית אני ואתה, והיה לעד בני ובניך. ויקח יעקב אבן, וירימיה מצבה, ויאמר יעקב לאחיו, לקטו אבנים, ויקחו אבנים ויעשו גל, ויאכלו שם על הגל. ויקרא לו לבן, יגר סהדותה, ויעקב קרא לו גל עד. ויאמר לבן, הגל הזה עד בני ובניך היום, על כן קרא שמו גל עד. והמצפה אשר אמר, ייצף אדוני בני ובניך, כי נסתר איש מרעהו. אם תענה את בנותי, ואם תיקח נשים על בנותי, אין איש עמנו, ראה אלוהים עד בני ובניך. ויאמר לבן ליעקב, הנה הגל הזה והנה המצבה אשר יריתי בני ובניך. עד הגל הזה ועדה המצבה, אם אני לא אעבור אליך את הגל הזה, ואם אתה לא תעבור אליי את הגל הזה ואת המצבה הזאת לרעה. אלוהי אברהם ואלוהי נחור ישפטו בינינו, אלוהי אביהם, וישבע יעקב בפחד אביו יצחק. ויזבח יעקב זבח בהר, ויקרא לאחיו לאכול לחם,
ויאכלו לחם וילינו בהר.